תגיד, גבי, חם לך? וואלה, אחי, אני לא אשקר, חם לי מאוד. האמת שאתה נראה מזיע. חם לך? ברור ש... חם לי, אני עומד באמצע, כל השמש רק עליי. תקופה אחת רק עליי! אז יש לי הפתעה. תעצום עיניים. מה לעצום עיניים? תעצום, תעצום עיניים, סמוך עלינו. סמוך, תעצום, תעצום. ליאור, תעברר אותו קצת. תחשוב על גבות. עכשיו על פינצטה, אני מאוורר אותך. מאוורר זה כמו חבר. עידן, איפה אתה? זה דמיון מודע. אני פה, אחי, אני פה. בואי. אל תדאג, עוד מעט יהיה לי. פחות. עכשיו תורה. נו, חם לך! אחי, נכנס לי לתחת! חם לך! נוני! אז מה קורה, חברים? אני דן תלם. אני נונסטופ גיימינג. ואני גבי גבות. ואנחנו בעוד סרטון של שלישיית הנובים. וואו! מאילת. וואו! What the fuck? What the hell is wrong with you? תעשה את זה שוב? וואו! I feel good! חברים יקרים, אני לא יודע אם ראיתם, אבל אנחנו השבוע העלינו ולוגים כי אנחנו באילת. אנחנו עושים כיף, אבל על הדרך עושים לכם המון סרטונים. ואנחנו החלטנו ללכת לאמצע המדבר ולעשות לכם סרטון מיוחד, כמו שהבנתם, עם קרח. חברים יקרים, אנחנו פה באמצע המדבר, פתחנו סט עם מצלמות, ושימו לב, ארגזים. אתם יודעים מה הולך לקרות עם הארגזים האלה, חברים? מה הולך לקרות עם הארגזים האלה, עידן? אנחנו הולכים למלא כל ארגז בקרח. שניכם הולכים להיכנס לתוך אמבטיה מלאה בקוביות, ואנחנו הולכים לשחק במשחק שנקרא Match Masters. בטח חלק מכם זוכרים אותו מסרטון שעשיתי בעבר, אבל עכשיו אנחנו הולכים לשדרג את החוויה ולשחק באמבטיית קרח באמצע המדבר של אילת. אז חברים יקרים, כמובן שאם עדיין לא שיחקתם ולא הורדתם את Match Masters לטלפון שלכם, הקישור נמצא למטה, הוא חינמי, כדאי לכם לשחק בו, אני ממליץ בטירוף. ובעצם היום נובים יקרים, בגלל שאני יודע שאתם נובים וגם אני, אז ביקשתי מ-Match Masters לפתוח לנו המון פיצ'רים במשחק, אז אני הולך לשדרג לכם את החוויית משחק ולהראות לכם איך נראה שחקן ברמה הכי גבוהה, שזה כמובן מה שכולם יכולים להגיע אליו בסוף במשחק. אז נובים יקרים, הזמן שלכם הגיע, צופים, אם עדיין לא עשיתם בלייק, זה הזמן שלכם, כי אנחנו מתחילים! אז כמו שאתם יכולים לראות, הר של קרח, יש פה 72 קילו של קרח, זה כמו המשקל של לי. כן, מה הבעיה? אני שמן. אז חברים, הבה נתחיל? נתחיל. אגב חברים, לפני שהם יכנסו לאמבטיית הקרח ולפני שנתחיל לשחק ב-Match Masters, אני אדגיש לכם שכל מי שיוריד מלמטה מהקישור בתיאור את המשחק Match Masters לטלפון שלו יקבל פרסים בתוך המשחק, ויש רייסים מיוחדים במיוחד לצופים שלנו. אז בקיצור, לכו תורידו, תצטרפו למאץ', ניפגש במאץ', ובואו נשחק. שתי אמבטיות מלאות בקרח, יש לנו אמבטיה ראשונה, אמבטיה שנייה. חברים יקרים, תכנסו לאמבטיה. עכשיו? גבי, זה כמו אתמול! כמו אתמול שהשתזפנו! לא, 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 באמת, הורסתי את ה... In the game, יותר נכון, in the pants! מה אמרת? אני לוקח את זה חזרה! אני לא. Damn, it feels good to be a gangster. לא, לא עוד אחד, לא עוד אחד, די, לא, לא, די, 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 די. אבל לא התחלנו אפילו, אבל לא התחלנו. לא, חברים, מה שלומכם? לא טוב בכלל! עידן, אתה עושה לי קעקועים, זה לא מצחיק אותי. בוא נשחק כבר. חברים יקרים, נונסטופ גיימינג נגד גבי גבות ב-Match Masters. אנחנו במשחק ושימו לב לחוקים. אנחנו עושים הטוב משלוש, כלומר הראשון שמנצח שני משחקים הוא הזוכה שלנו. שימו לב, בכל משחק יש חמישה סיבובים, אתם תבינו תוך כדי מי שלא מכיר Match Masters. וחבר'ה, שימו לב. מי שינצח בשניים מתוך שלושת המשחקים, אוקיי. הוא יהיה הזוכה שלנו, ועל המפסיד, אנחנו הולכים לשפוך את כל הקרח מהגיר. לא! חברים, שיהיה לכם בהצלחה, Match Masters, גבי גבות נגד נונסטופ גיימינג, אנא, התחילו את משחק מספר 1. Let's go. אוקיי, בחרתי את הבוסטר שלי, גבי, אתה בחרת את הבוסטר? אני עוד לא משחק. מה אני לוקח? אני אקח את זה שמתאמן, אני לא יודע מה הוא עושה. חברים, בהצלחה. יאללה, מתחיל, אתה חתול. קוראים לי טולה חתולה. חברים, אנחנו ב-Match Masters. המטרה היא לצרף בעצם את הסמלים והצבעים הדומים לרצפים של 3, של 4, של 5 וכו', ויש גם בוסטר מיוחד, מכה מיוחדת, אתם תגלו עוד מעט. אבל זה ככה כאילו? טוב, גבי. אוקיי, אוקיי, טוב. אבל שים לב שכדי להשיג את הבוסטר שלך, אתה צריך כוכבים. חברים, מרגיש לי שקצת חם לכם. מה, לא, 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 רגע, משהו מפסיד. גבי, חם לך? לא, ליאור מפסיד. גבי, חם לך? אבל ליאור מפסיד. גבי, אבל ליאור מפסיד. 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 אבל אוקיי. לא, לא, הנה, הופה, רצף כפול! אם הולך לך טוב, אני שופך על נוסף. לא, לא, אוקיי, הולך איתו, אז תראה רצף כפול. בוא נראה. אני לוקח את האדום. אז תעשה שפל לשולחן, יש לך יכולת מיוחדת. איפה זה? כן.
אריאל. הופ! ליאור, אם אתה לא עוקף טוב בנקודות עכשיו, אני זורק עליך. אתה יכול למהר, תקשיב. אתה אומר לי למהר? כן, אחי, אתה זה התור שלך. אומר לי למהר. אני 11 נקודות מעלה. אוי, לא. בוא נראה מי מנצח. לא, הוא מוביל עליי בשתי נקודות. יש לו אותו. יש לי אותו. יש לו צ'רוש. ליאור! איי, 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 נמבה! יש! איי, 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 26 נקודות! איי, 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 לא, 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 לא! אתה יודע מה? אין לי כוח עליך! היכולת המיוחדת! אקטיבי! רגע, איזה קלר, אני אקח את זה. לא יודע מה זה. הוא לא עשה את זה עכשיו. מה אני עושה? זה חופתי. אחי, אתה עושה בננה ווי, בננה ווי, בננה. מה זה, הם רוקדים? אני לא מאמין. מה זה? מה זה? יואו, רגע, אבל איך אני מפעיל את הכוחות שלי? סבתא כבר! לא, סבבה, אבל מה זה הברק? איך אני מפעיל אותו? לא, אתה צריך לעשות איתו רצף מסוים. אני תיקח את הלבן למעלה, את הצהוב הזה שם על הברק. את זה? רבי, אם הפעם הבאה שלנו... לא, אני חושב שלא עושה את זה ועזרתי לו בטעות. אני מאוד מקווה שזה לא רציני. אופס! וואי, זה מה זה לא הוגן? אוי, גם יש לו יכולת ניהוק! זה מה זה לא הוגן? הנה, מכוחו של הדרקון הכי לא מאיים שראיתי בחיים שלי! הופה! הדרקון רואה בעיניים! מה, גבי, תכף לא מוביל, אבל בגלל שעזרתי לו בטעות... אפשר לומר שזה הדרקון הראשון שלי! למי חם? לליאו. לליאו? לליאו חם. What does this keep happening to me? וואו, מצב תיקו, ולגבי יש תור אחרון. אין לי אופציה לעשות את זה, אה? וואו. אין לי כלום. רגע, אם זה ירוק, אולי אם תעשה ככה, זה ייתן לך אקסטרה טרן, יכול להיות? אני נושם הקרח זז וזה עושה לי צמח. מה? למה לא נתת לי? לא, אבל היה לי פה, נו! נגמר לך הזמן. אבל אני עם הכוכבים, נו! מה זה משנה, נגמר לך התורות. לא הוגן, זה לא הוגן. It's really unfair. אם אתה עושה מהלך אחד טוב, אתה מנצח. אז אתה אומר שאני יכול לקחת באיזי. אתה יכול לקחת. יו, ו! יש! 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 אחת, אפס, ללון סטופ גיימי. יאללה, בחרתי במדען המשוגע. מה, הוגר המשוגע, לא יודע מה זה. טוב, בסדר, יאללה. למי 1-0? לליאור. לליאור. יאללה, ליאור, תתחיל, ליאור. די, איך אני יכול להתחיל? איזה גוש, אני שם לך על הכוחונס. קיבלתי... לא, די, תפסיק, איתן. אני אנסה ככה. לא! מה עשיתי עכשיו? אוקיי. סבבה. אוקיי. הוא מוביל עליי בקצת, זה עוד אפשרי. כל עוד אנחנו כאן שרים. רגע, תראה, איתן, בוא תראה את זה! עכשיו תראה כמה... מה? יו, אחי, איך עשית את זה? טוב, ליאור, גבי מוביל. איזה כיף. לך קיבינימט, יא מניאק! זה יציל אותי. מה? איך עשית את זה? יש! יכולת מיוחדת! מה זה? מה אתה עושה? מה זה? יו, מה זה? אני לא יודע. יש! יש! אחי, הוא עשה פה שיקויים! אני לא רואה אותך מצליח לצאת מזה, גבי. אני גם לא יודע איך אני אצליח לצאת מזה. מה זה עושה? לא יודע. מה זה עושה? מי שרב מאוהב? מה זה? מה זה? לא יודע, מי שרב מאוהב עשיתי. רגע, בוא נראה. וואו! חכה. יואו, כמעט זה עושה! לא! מה? מה זה, אני בא ועושה את זה? זה לא מה שקורה פה. שקט! שקט, אתם תרגעו, אתם יתנו לי לשחק. לא! שקט, תנו לי לשחק את המשחק שלי. וואו! תנו לי לשחק את המשחק שלי. אני לא מאמין. אתה רואה את זה? יש לו אותו! GG well played, ליאו, אתה רואה? 191 על 154. זלזלתי בך אפילו. אני שונא אותך. רימץ', ליאו, רימץ'. אחד. אחד, חברים, משחק שובר שוויון, המפסיד של המשחק הבא, כל הקרח שכאן נשפך עליו אחרי זה. יאללה, עידן, משחק אחרון, הנה על העולם! אני לא מאמין! טוב, חברים, נראה לי שקצת חם לכם. מסכן, איך הביאו אותו למצב הזה? לא עליי. גבי, אתה שובר אותי, גבי! למה אתה עושה רירול? למה אתה עושה רירול? כן, לא, היה לי חרא טרן. תשמע, יש לי, אני לא מצליח. יאללה, ליאור. לא הולך לי, לא, איך אתה משוחשים בשתיים? שמע, לא היה לי תור טוב אפילו! איך הולך? קר לי! וואו, כמה קרח, איך זה הגיונית רגע? מה? נו, נו ליאור! אין לי מה לעשות! יש! אבל לא קרוב אליו אפילו! הצמנת אותי ליאור, זה הזמן! לריימן! מה זה עושה? מה קורה פה עכשיו? אני לא יודע אחי, אני הולך לזמבר לך את הצורה! אני כל כך מפסיד. אני מוצמן. פצצה! קדימה, ליאור תורך. אני נותן פה בפצצה. רגע, הוא נותן בפצצה, חכה. וואו. יש! אולי אני חוזר! וואו, רגע. כן, ליאור חוזר. אולי אני חוזר. מה עשית פה? אולי אני חוזר. נו, ליאור. תשתוק, אני חוזר. I'm thinking I'm back. אוקיי, תורי עכשיו. קדימה, שלוש, ארבע. אקטיבי! איך יש לך שתיים למשחק?
מגנט! יש לו מגנט! אני הולך, תשמע אותך, זה מוכן להיות טינג! וואו, מה? זה לא פייר! מה, אתה מגבי קורא אותך? אין לי משהו אחר לעשות, אה? אולי שפל? Every day you shuffle in! אתה לא מבין איזה כוח מגניב זה, עידן. של ליאור? תסתכל, תסתכל, תסתכל. הם הולכים לרקוד. הם הולכים לרקוד. מה זה? אני לא יודע, הם רוקדים. Let's get physical. מה זה? וואו! מה זה? וואו! חמישי... מה זה? וואו! אני בשוק. אהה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 
בוא אני... יאו, בוא אני אעזוב על הטוב. סייט! That's the wrong number! מישהו עוזר לו ביום יום, נכון? תראה בקרב, יאללה, תחת לו. אתה בסדר? בחיים שלי לא חשבתי שאני אקפה למוות באלה. אז חברים יקרים, זה היה הסרטון להיום. תודה רבה לכם שצפיתם. אני מקווה שפינקתם בלייק ותשתפו את הסרטון אם אתם רוצים עוד כאלה. תודה רבה לשלישיית הנובים על אתגר משוגע. כמובן, אם עדיין לא הורדתם את Matchmaster, אז הקישור להורדה נמצא למטה. מאוד שווה לכם להוריד, כי מי שיוריד יקבל המון המון פרסים, ויש גם רייסים מיוחדים במיוחד בשביל הצופים שלנו שמורידים מהקישור. בקיצור, לכו לשחק, go to the match, ואנחנו היינו שלישיית הנובים. אנחנו נתראה בסרטון הבא. אבל עד אז... אני רוצה הלאה.